אז השאלה הייתה לגבי ההבדל בין צ'יקונג לטאי צ'י, וזאת שאלה ששואלים הרבה, אז אני אסביר אותה בצורה טיפה מפורטת. צ'יקונג זה שם כללי לתרגולים לשיפור הבריאות ולריפוי מחלות, שבאים מהמסורת הסינית, ומתמקדים באיך אנחנו יכולים בעזרת השיפור של הזרימה של כוח החיים בגוף ובין הגוף והיקום, לשפר את איכות החיים שלנו ולשפר את הבריאות. יש המון סוגים של צ'יקונג, אבל אם נתייחס לדברים שאני מלמד, אז יש לנו לדוגמה צ'יקונג בישיבה, כמו שאנג'ן הילינג, שנלמד היום בסדנה. יש צ'יקונג בעמידה, זאת עוד סדרה, לדוגמה מהתרגול, מהשיטה של צ'יקונג בפתיחת הלב. מה שמאפיין את התרגולים של הצ'יקונג זה שבדרך כלל אתה נמצא במקום אחד ויציב על האדמה. טאי צ'י זה שילוב של העקרונות תנועה וריפוי של הצ'יקונג עם תנועות שהגיעו מאמנות לחימה, או מאמנות לחימה. זאת אומרת, היו בסין באיזשהו כפר אנשים שתרגלו אמנות לחימה, ואז הם פגשו איזשהו מאסטר, ובהשראתו הם שילבו את העקרונות של הצ'יקונג בתוך זה. ואז מה שיש בטאי צ'י, יש את התנועות של האמנות לחימה, עם ההליכות ועם הצעדים, ועם זה שיש נגיד לפעמים בעיטה, ולפעמים אגרוף. זאת אומרת, יש לנו שפע של טכניקות של תנועה, אבל זה שאת הטאי צ'י עושים בתנועה במרחב ועם הרבה תנועות על רגל אחת, גורם לזה שהטאי צ'י, כשזה מגיע לדוגמה שיפור שיווי משקל או חיזוק העצמות, יש לו יתרונות שאין בסוגים אחרים של תרגול. אז מהבחינה הזאת אפשר להגיד, צ'יקונג הוא בדרך כלל יהיה יותר פשוט ויותר קל ללמידה, וטוב באופן כללי למגוון רחב של דברים. טאי צ'י הוא טיפה יותר מאתגר תנועתית, והרבה עבודה שכל הזמן מאתגרת את השיווי משקל ואת החלק התחתון של הגוף, ולכן כשאני מלמד, הדגש שלי הוא על איך זה יכול לעזור בשיפור שיווי משקל, במניעת נפילות ובחיזוק העצמות. אז זה הסבר על ההבדל ביניהם.